אחרי שברוך השם רוצצו את ראש הנחש בחיזבאללה והחמאס, אנחנו עומדים על סיפה של מלחמה כשראשי הטרור בראשות איראן מבטיחה נקמה. זה גורם לכולנו להיכנס קצת לפחדים, מי יודע מה מכינים לנו. כולנו דבוקים כעת לחדשות, לדלות כל בדל של מידע ולהתכונן לבאות. זה גורם לנו גם לחוסר אונים. אנחנו מרגישים שאולי השליטה שוב יוצאת לנו מהידיים. אפשר שאלה רגע? למה אנחנו מפחדים לפחד? מה אכפת לנו להיות בחוסר אונים? נשמע לכם מוזר. אז הנה הסבר קצר בכמה רגעים. אנחנו הכי בעולם רוצים להיות בוודאות. אנחנו מתכננים את עצמנו 700 שנה קדימה, ורוצים להרגיש שליטה במצב. הפחד הכי גדול של האנושות היא החוסר הוודאות, הלא נודע. אבל כולנו יודעים את האמת, שזה לא באמת נכון. אנחנו לא באמת שולטים לא על החיים שלנו, לא על הביזנס שלנו, ולא על שום דבר אחר. קורונה, זוכרים? וירוס קטן בלתי נראה, וכולנו התפרקנו. הטבח בשמחת תורה, זוכרים? יודעים מה? עזבו רגע את הקריסות הגדולות האלו. כמה פעמים תכננתם משהו בבית, בביזנס, עם חברים, עם טיולים, ומשהו השתבש? אז אנחנו לא שולטים, נקודה. ומי שמארגן לנו את הקריסות האלה, זה בדיוק מה שהוא רוצה. את ההבנה שזה לא בידיים שלנו. למארגן הזה קוראים אלוקים, הבוס האמיתי של העולם כאן. ואנחנו במקום זה מנסים בכוח להחזיר לעצמנו את השליטה, ושוכחים שהוא בסך הכל רוצה שנרים את העיניים, נסתכל לשמיים, ונאמר, וואלה, צודק, לא יכול בלעדיך. ואז הוא נכנס לעסק. וכשהוא נכנס, מי יכול עליו? איראן, חיזבאללה, חמאס, חות'ים, כולם קליפת השום. אז בואו נרים לרגע את העיניים, נבקש, נכיר בצורך שלנו אותו, וקדימה, לקרב ולניצחון.